היום אני אדגים איך ליצור אפקט שמאוד מזכיר את The Finger החדש של Native Instruments. כל מה שצריך מתחיל באפקט טרק, שאני אגרור לערוץ האודיו שלנו, והשלב הבא הוא לקחת פילטר. כל האפקט הזה בנוי בעצם על משחקים שונים בפילטר. בשלב הראשון, אני אקח את האפקט הזה ואשכפל אותו 12 פעמים. של... למה 12 פעמים? כי אני רוצה שיהיה לי... כל קליד באוקטבה שלי יעשה משהו אחר, וזה 12 קלידים, אז אני אכפיל אותו 12 פעמים. אחרי שהכפלתי אותו 12 פעמים, לצורך הנוחות אני אשנה את השמות לפי התווים בקלידים שלי, כדי שיהיה לי יותר נוח לדעת מה עושה כל דבר. אחרי ששיניתי את השמות של כל אחד מהשרשראות שלנו, בעצם אני אעבור שרשרת-שרשרת, נפתח פה כדי שנראה מה קורה באפקט, וכל אחת מהן אני אעשה לה setting טיפה-טיפה שונה בכל מה שקורה בפילטרים, כדי ליצור פה עניין, אנחנו נפעיל את ה-LFO, נסנכרן אותו לקצב, כל אחד אני אעשה שיעשה משהו קצת שונה כדי שיהיה לנו... עניין, וגם על חלק אני ממש אוסיף אפילו עוד אפקטים, אין שום בעיה. אחרי ששיניתי את הפילטרים בכל אחד מהקלידים, וחלקם שמתי כל מיני אפקטים, השלב יהיה פשוט ללחוץ על לחצן ה-chain כאן, לגרור את אחד מהם, זה לא משנה איזה, לעשות לו... כפתור ימני, Distribute Ranges Equally, כבר הדגמתי את זה בעבר. עכשיו כל פילטר יש לו טווח אחר של קלידים, וכל מה שנשאר לעשות זה בעצם למפות את הקו הכתום הזה לקלידים. בשביל לעשות את זה, אני לוחץ בפינה למעלה מידי, בוחר את האזור הכחול פה, ולוחץ על הקלידים. לחצתי על C1 כרגע, אם אני אלחץ על C1 ואחזיק אותו, ואז אלחץ... גם על b1 יצרתי טווח מ-c1 עד b1. עכשיו, אם אני אסגור את זה, שימו לב שאם אני לוחץ על הקלידים זה פשוט קופץ בין אחד לשני, ואם נשמע רגע מה יצא לנו, זו התוצאה.